נשים יקרות, אני רוצה לספר לכם סיפור שיש לו מסר עצום. מסופר על הבעל חידושי הערים, הוא היה גדול הדור, גדול מאוד, הייתה לו אחות. הייתה לו אחות שחלתה במחלה. היא קיבלה הודעה מהרופאים שאין לה הרבה זמן לחיות, שהמחלה שלה התפשטה בכל הגוף, בצער, רצה אל אחיה, ודפקה בדלת, דפקה ודפקה ודפקה, רוצה לקבל ברכה מבעל החידושי הערים, והיא שומעת את בני הבית בבית ואף אחד לא פותח לה, והיא דופקת ואף אחד לא פותח לה, והיא מנסה לראות דרך החלונות, והיא רואה שיש אנשים בבית אבל הם לא פותחים לה. היא יושבת על המדרגה ואומרת לקדוש ברוך הוא, אין לי מלבדך. בורא עולם, אין לי אף אחד, אין בשר ודם, רק אתה השם, רק אתה השם, תושיע אותי ותציל אותי. והיא מתפללת ומתפללת ומבקשת ובוכה ושופכת את שיחתה לקדוש ברוך הוא. ואז אחיה יוצא עם כוס תה ביד ואומר לאחותי היקרה, ואומרת לו, למה לא פתחת לי? הייתי בצער כל כך גדול, למה לא פתחת לי? אמר לה, בעל החידושי הערים, כשאת באת אליי, את רצית להישען עליי. אני לא יכול לעזור לך, מי שיכול לעזור לך זה הקדוש ברוך הוא. כשאת פנית לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתך, בואי, אחותי היקרה, והכניס אותה פנימה. למדנו גם מחנה הנביאה, שחנה הנביאה רצתה ילדים, לא היו לה ילדים, היא הייתה עקרה. הלכה לאלקנה בעלה, ואלקנה בעלה אמר לה, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. ראתה חנה שבעלה התייאש, אמרה, אין דבר כמו התפילה. אמר, עכשיו הכל בידיים שלי. הלכה לאלי הכהן והתחילה להתפלל. שפתיה נאו ודיבורה לא נשמע. אלי הכהן ראה ברוח הקודש את האותיות כף שין רש אי. ולכן חשב שהיא שיקורה. ואמר לה, מה את עושה פה? למה את שיקורה? ואמרה לו, לא שיקורה אנוכי, אלא כשרה. חנה מלמדת אותנו, בנות יקרות. היא זו שפתחה את התפילה הראשונה, לעמוד, מוטיבציה ראשונה שלנו ללכת לקדוש ברוך הוא ולהתפלל ולבקש מהלב שלנו מה שאנחנו צריכות. ומשם חזל תקנו את תפילת עמידת 18, תפילה שהיא תפילה בלחש. ולכן נשים יקרות, תפנו לקדוש ברוך הוא, תשליחו אל השם ולא תשמחו על בשר ודם.